שלום לכם. וירא אלוהים את כל אשר עשה, והנה טוב מאוד. אנחנו פותחים את ספר בראשית, פרשת בראשית, עונה חדשה, והמילה טוב קפצה לנגד עיניי, מכיוון שזו השנה הטוב. 17 שנים שהתוכנית הזאת על המסך, אנחנו מתחילים עכשיו את השנה ה-17, והנה טוב מאוד, אנחנו מקווים, טוב בגימטריה ה-17, ואני שמח לשבת על הכיסא הזה איתכם, כמדי שבוע הצופים הוותיקים עם הרב בני לאו בארבע שנים האחרונות, ולהעביר אליכם כמדי שבוע את פרשת השבוע. אנחנו מתחילים מבראשית, וננסה ללמוד ביחד, גם בעונה הזאת, את מהותו של העולם, תפקידו של האדם, עניינו של הטוב, ומה רצונו של אלוהים מברואיו, ומה מחויבותיהם של הברואים מאלוהים. הכל מערכת יחסים הזו בעולם שלנו, העולם הזה איתכם מבראשית. נאחל לעצמנו כבר עכשיו שנה טובה ומוצלחת, חורף גשום ושנה בריאה. ואחרי כל ההקדמה הטובה הזאת, ניכנס אל בראשית. עוד פעם תודה, שלום הרב בני לאו. שנה טובה. שנה טובה ומתוקה. ואני אקח אותך מיד לז'אנר טלוויזיוני מוכר בארץ ובעולם שנקרא האח הגדול. אני בטוח שראית אי פעם, ואם לא ראית אז סיפרו לך ושמעת. אבל אני אספר לך פחות או דרך זה הולך. האח הגדול זה ז'אנר שרץ בכל העולם, שבו מכניסים אנשים לתוך איזשהו אולפן או מבנה או בית, והבית הזה מוקף בעשרות מצלמות בכל זווית ובכל פינה, כך שאף אחד לא יכול להיות בשום מקום מי שהמצלמה תראה אותו. לכל אחד מחובר מיקרופון, כל מילה שהוא אומר, כל תנועה שהוא עושה, הכל מוקלט ומתועד, ואז הם מתחרים ביניהם במשימות מי ישרוד יותר בבית של האח הגדול. מכיוון שהז'אנר הזה עכשיו תופס תאוצה בכל העולם, האח הגדול, יש גיבור האח הגדול וסלבריטיז של האח הגדול, וכל העולם יכול לצפות אונליין במשך חודשים ארוכים בכל אדם, בכל רגע, בכל עת. אתה כבר לא צריך להיות אלוהים, אתה יכול להיות סתם אדם פשוט. ואני פתאום אומר לעצמי, ריבונו של עולם, העולם הזה בעצם, שעכשיו מתחילים לראות אותו בספר בראשית, הוא בעצם אולפן של האח הגדול. אלוהים ברא את העולם, שם מצלמות בכל מקום, אמר לנו, כל מעשיך בספר נכתבים, דע מה למעלה ממך, עין רואה, אוזן שומעת, הכל מתועד. אנחנו בסך הכל בעולם הזה, בבראשית, ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, סטטיסטים של האח הגדול, שישפוט אותנו, יעלה אותנו לגמר, ידיח אותנו באמצע התחרות. זה מה שיש לנו בבראשית? אנחנו אולפן של האח הגדול? אני מנסה לענות לך בשפה של המדיה שאתה פותח מהאח הגדול, ואני תוך כדי הדיבור שלך חשבתי, אולי אנחנו במופע של טרומן. זאת אומרת, אם כבר אז כבר. אתה זוכר את המופע של טרומן? כן, אני זוכר אותה. לא בטוח שכל הצופים זוכרים, המבוגרים יותר זוכרים. אוקיי, אני מקווה שגם הצעירים, בגלל שזה סרט מכונן, שמדבר על הידיעה של האדם את הבחירה שלו, ואת החופש שלו להחליט לכאן או לכאן, ואת היותו תחת עינו הפקוחה של המפיק הגדול, שכתב את סיפור חייו ושולט על סיפור חייו, ומתכנת את סיפור חייו של האדם, והאדם מגלה בשלב מאוד מאוחר אותו טרומן בחייו, הוא מגלה את הדבר הנורא הזה, שהוא בעצם אף פעם לא בוחר, ואף פעם לא עושה, אלא כל הזמן נשלט כמו איזה תיאטרון בובות אחד גדול. ואז איזה רגע מלא הוד בסרט הזה, שהוא עושה החלטה, פותח את הדלת ויוצא מהעולם. יוצא מהאולפן, אבל זה העולם. ואז הוא הולך אל המעבר. בין האח הגדול שאתה מצייר לבין המופע של טרומן יש הבדל אחד גדול. כל מי שנכנס למשחק של האח הגדול, אם אני קולט נכון את הז'אנר, אז הוא יודע למה הוא נכנס. הוא נכנס כי הוא רוצה את ההרפתקה ואת ההיחשפות ואת הרייטינג, ולא משנה למה, אבל הוא נכנס לידיעה שמאותו רגע, 24 שעות ביממה, למשך תקופה מסוימת בחייו, אפילו ארוכה, הוא יהיה גלוי לעין כל. האח הגדול אינו פקוחה, ג'ורג' אורוול 1984, שזה מאיים כל כך, אבל זאת בחירה של האדם. כשאני מדבר על המופע של טרומן, אני מדבר על מציאות שהאדם פתאום מתעורר לידיעה של, וואו, אין לי מקום להימלט ממך. עכשיו, בוא, רגע, בלשון המחשבים, אם אנחנו כבר במדיה, אז בוא נעשה מזעור לשני החלונות שפתחנו. פתחנו חלון אחד שנקרא האח הגדול, חלון אחד שנקרא המופע של טרומן. עכשיו תמזער שנייה את שני החלונות הללו ותכניס למסך פרק מתהילים, קוף למדת. אני מזמין את הצופים לעשות את התרגיל הזה יחד איתי, לשים את שני המסכים הללו בצד ולפתוח תהילים קוף למדת. בבקשה. ואני קורא קטע, לא את כל הפרק. אומר דוד המלך למנצח לדוד,
אדוני, חקרתני ותדע. אתה ידעת שבטי וקומי, בנת לראי מרחוק. אורחי ורבעי זרית, כל דרכי הסכנת. הוא רוצה לומר, אין שום דבר שאני עושה שזה לא בעינו הפקוחה של האל. והוא ממשיך ואומר, אחור וקדם צרתני, וכאן אני מגיע כבר לפרשת השבוע, עוד רגע, אחור וקדם צרתני, ותשת עליי כפיך. כאילו, אתה צרת אותי, גם מהפנים וגם מאחור, ומלמעלה, אין לאן לברוח. ממש חוויית, מה? תרום הנוח הגדול, תלוי בבחירה. אם אני יודע את זה, בחרתי בזה, אז זה אח הגדול, ואם מצאתי את עצמי, פתאום כך, אז אני בטרומן. ואז הוא ממשיך ואומר, וואו, אנה אלך מרוחך, אנה מפניך אברח, אני לא יכול לשאת את זה. אם אשק שמיים, שם אתה. אציע שאול, הנה כה. אשק כנפי רוח, בן אדם כמו אמוק, מנסה לברוח מאח הגדול. הוא מנסה להימלט, הוא לא רוצה את זה. הוא לא בחר בזה, הוא הרבה יותר דומה לטרומן. הוא רוצה להימלט, וכל מקום שהוא בורח, גם חושך לא יחשיך ממך, לילה כיום יאיר, זה נשמע כמו אביתר בנאי, והוא לא מצליח לברוח. אתה קנית כליותיי. קנית כליותיי. אמרנו את זה בימים נוראים, שאין דבר נסתר ממך, ואין דבר לנעלם מנגד עיניך. אתה בוחן כליות ולב. בדיוק זה זה. העסק ידוע. לא, עכשיו מה זה? מה זה? בוא ניגע באדם הזה. אני רוצה למרכז עכשיו, בלב המסך שלנו, את המילים אחור וקדם צרתני. ותשת עליי כפיך. הציור הזה הוא ציור של פרשת בראשית. מדברים על בריאת האדם. מה זה נקרא אחור וקדם? אתה יודע שלאדם רגיל יש פנים ויש עורף. אחד הדברים שיובילו את עם ישראל כל השנים שלו ביחסים בינו לבין האלוקים, יהיה קשה עורף. קשה עורף במובן של הפך מפנים. אין פנים, יש עורף. כשאני רוצה להראות למישהו שאני לא רוצה לראות אותו, אני מפנה אליו את עורפי. הפניית עורף זה ביטוי של דחייה. הפניית עורף זה גם לא להיפגש. הכבש השישה עשר יאמרו, מי שמביט בי מאחור, לא יכול לשאול אותי ילד של מי אתה, מה אתה עושה כאן. מי שמביט בי מאחור. אחור זה ההפך מפנים. מה אומר כאן דוד המלך? אחור וקדם צרתני, ותשת עליי כפיך. כאילו אין עורף. יש פנים פה, ויש פנים פה, ובלשון הקבלית זה נקרא דו פרצופים עשה את האדם. זה מבהיל. יש פנים פה, ויש פנים פה, ואין לי לאן לברוח. מה עשה האדם שהיה התהלך בגן העדן חשוף? חטא. כן, אבל אני רוצה פה להגיע לאדם ולמקד אותך, כי בעצם כשהאדם הראשון נוצר בפרשה, הוא עדיין לא יודע את דלי המשחק. נכון. הוא נוצר, נוצר והיפח פעפל נשמת חיים, ואז את המערכת יחסים שבין שמיים וארץ, הוא עוד לא גילה את המצלמות. מתי שהוא יגלה את המצלמות, זה רק אחרי שהוא ינסה להתחבא בגן העדן מאחורי העץ, ואז כשיבוא אליו אלוהים ויאמר לו, אייקה, ואז האדם יאמר לו, את קולך שמעתי בגן, וירק ירום אנוכי ויחווה, אז הוא מתחיל להבין שבעצם אי אפשר להתחבא פה בעולם הזה. אני רוצה לחלוק. טיפונת לחלוק עליך, טיפונת, בהתחלה, בהתחלת הדברים שלך. מתי מתחילים לדעת? מתי טרומן מגלה? מתי הרגע שבו אתה נחשף? לדעת את מה? יש באדם ידע את חווה אישו. לדעת שאתה גלוי, אתה חשוף ואתה רוצה עורף. אתה רוצה להתחבא. מתי אתה מרגיש שהחשיפה היא חשיפת יתר? מתי באמת זה קורה? אז תשים לב. בוא קצת פרשת שבוע. אנחנו נמצאים בפרק א' של בריאה, זה מחוץ לסיפור. פרק ב' זה גן עדן. בתוך גן העדן מצווה השם על האדם לאכול מכל עץ הגן, ורק מעץ הדעת טוב ורע לא תאכל. ביום אוכלך מות תמות. עכשיו שים לב לפרופורציות כי זה חשוב. בעצם האדם מקבל את שפע הגן, הוא רק מקבל תחום אחד שמבודד אותו. אבל אוקיי. עדיין לא נאמר לו שכל מעשיך בספר נכתבים. בדיוק. עוד לא יודע מזה. ממש לא. אבל, שים לב, מה שכתוב כן, שהוא לוקח, השם לוקח את האדם ומניח אותו בגן העדן, ואז הוא בורא לו את האישה, ומהאישה נהיה איש, ואז מתהלך האדם בגן לרוח היום. בעצם חשיפה מוחלטת והוא לא מודע. הוא עדיין לא מודע. זאת אומרת, מה חסר? חסר דבר אחד, דעת. המושג מודע
מושג של ידיעת האדם. האדם יתהלך, זה...